לטעום ממתקים. הדבר הראשון הוא עוגיות, רגע, עוגיות ריבה. בוא לטעום. 3, 4 ו... קטנה, היא בוכה. לא מעניין לי. היא בוכה. חמודה. אני לא כל כך טעם. היה 5 מתוך 5. 5 חלקים. כמוך. דבר שני, זה פופקורן. עכשיו יש לנו פופקורן חמה. עכשיו פעם נתנו פופקורן חמה עם סוכר. הוספנו לזה מלח. מרגישים את החמה ומרגישים את המלח. מה אתם מעדיפים? פופקורן חמה, פופקורן עם מלח או פופקורן רגיל? אני מרגיש פופקורן מלח. איזה מתוך 8? אני 9 לא. 9 כאילו. לא 9 מתוך ככה מספר. אני 9. טוב, חד משמעית. את זה באמת אני נשבעת, אף פעם לא טעמתי. תראו, לא טעמתי את זה בחיים. חטיף בוטנים במילוי קרם בטעם פטיבר. יאללה. יש לזה ריח של פטיבר. אוקיי, לא רואים כאילו שיש בזה מילוי. אוקיי. זה כאילו חטיף בוטנים במילוי בוטנים, ואני לא יודעת את זה. 0. מינוס 400. 400 מינוס. 400 דווקא 2. אני אתן לזה 2. 0. 0. נעזור לנו את הטעם. מה זה לא נטעם? יותר טוב. יאללה, נתחיל לטעום את ככה, דיר. נתחיל לטעום את הוורוד, כי אני לא טעמתי את זה בחיים. יאללה, מוכנה? 3, 2, 1. תפו. מה? טעם, לא שחררה אותה. טעים? לא. תדברו לי טעם. תפו בפה. 3, 2, 1. טעמנו את זה לבד, את זה לבד. עכשיו ביחד? זה טעים. טעים. 10 מתוך 10. 10. ממש ממליצה על הכל. וכאן נגמר הסרטון שלנו. ביי!